במסגרת העבודה בארגונומיה בחרנו להציג את מקצוע המורה. המורה שבחרנו להציג זאת יעל, היא בת 53, נשואה +5, היא מחנכת ומורה למתמטיקה בבית ספר יסודי בנס ציונה כבר 27 שנה. מבחינת סביבת העבודה, אז בכיתה יש 29 תלמידים, הכיתה צפופה יחסית, החדר מואר עם חלונות, יש מיזוג, בקדמת הכיתה יש לוח מחיק ולצידו כיסא ושולחן. מבחינת היקף המשרה ותיאור העבודה, היא עובדת 5 ימים בשבוע, בין 6 ל-7 שעות בממוצע, זה יוצא סך הכל 33 שעות שבועיות, שכוללות בעצם לימוד בכיתה, שעות פרטניות, ישיבות צוות, השתלמויות ושעות שהייה. כמובן שהיא גם עובדת הרבה מחוץ למסגרת העבודה, בבדיקת מבחנים והכנת מערכי שיעור. הדרישות התעסוקתיות שיעל נאלצת להתמודד איתן זה עבודה תחת לחץ, מעקב אחרי תוכנית לימודים, יחסים בין אישיים ועבודה תחת זמנים. עכשיו אנחנו נתמקד בגורמי הסיכון והספרות, אנחנו נתחיל מהגורמי הסיכון הביומכניים. אז יש לנו בעצם מבחינת תנוחה ותנועה חוזרת, אז כתיבה ללוח ועמידה וישיבה ממושכים, אלו הם גורמי סיכון שגורמים לפגיעות שריר שלד, זה גורם לכאבים במקומות שונים בגוף. אז מבחינת תנוחה, אז העמידה ממושכת קשורה באופן ספציפי ל-low back pain, שזה כאב גב תחתון באחוז גבוה משמעותית מכאלה שלא עומדים באופן ממושך. מבחינת ישיבה ממושכת, פעילויות רחבות שבהן משתתפים מורים כמו קריאה, סימון ועוד, כוללות ישיבה ממושכת בתדירות גבוהה. אותן פעילויות עלולות להוביל להתפתחות כאבי צוואר או כתפיים, כאבי גב וכאבי גפיים עליונות. מבחינת תנועה חוזרת, כתיבה על הלוח, זו פעילות שהם מבצעים באופן תדיר במסגרת המקצוע, הושטת היד גורמת למתיחה, ובכך מורים בעצם מצויים בסיכון מוגבר לפציעות מאמץ חוזרות ונשנות. אותה מתיחת שרירים מתמשכת, במיוחד מעל הראש, עשויות לגרום לכאב צוואר ואו כאבים בגפיים עליונות. הצרידות בספרות נקראת דיספוניה בקרב מורים בכיתה, נחשבות למפגע מקצועי שמוביל לירידה באיכות חיים פיזית, חברתית ורגשית, ומשפיעות לרעה בסוף על התפקוד המקצועי. דיספוניה תעסוקתית בעצם יכולה לגרום להיעדרות, ירידה בכושר עבודה ולפרישה מוקדמת. מבחינת גורמי סיכון פסיכוסוציאליים, אנחנו נתמקד בלחץ, תנאים סוציאליים ועומס עבודה. אז לחץ מגורמים רבים, כמו דרישות ההנהלה, ציפיות ההורים, עמידה ביעדים, כמו למשל הצלחה במבחנים, בגרויות, מיצבים, להעביר את כל חומר השיעור בזמן הרלוונטי. במחקר שניתחנו, נמצא כי לחץ נמצא כגורם שמעלה סיכון לשאר גורמי הסיכון. תנאים סוציאליים, אז אנחנו יודעים שבמדינת ישראל מורה במשרד החינוך משתכר בשכר שאינו מתגמל, העבודה מתפרסת על גבי שעות שזולגות מעבר לשעות העבודה בפועל. אנחנו מכירים גם את מקרי האלימות כנגד עובדי הוראה במוסדות החינוך השונים. עומס עבודה נגרם כתוצאה מריבוי המשימות שזולג גם לשעות שאחרי העבודה. בגורמי סיכון סביבתיים אנחנו נתמקד ברעש, סביבת העבודה היא רועשת, מה שדורש מהמורה להגביר את הקול, מורים סווגו כקבוצה שיש לה סיכוי לסבול מבעיה קולית, גורמת לאי נוחות בגרון, עייפות וצרידות, הם במקרים רבים חווים גם איזשהם יבלות במיתרי הקול. אז מבחינת בחירת הכלי, בחרנו בכלי מספר 10, מתוך הארגונומי של סביבת העבודה, וכעת אנחנו ניכנס לכל קטגוריה בה. אז מבחינת קטגוריית התנוחה, אנחנו מוצאים שבמסגרת העבודה של יעל, גם בסביבה הביתית וגם בסביבת הכיתה, עומדת באופן ממושך במשך שיעור שלם, והיא יושבת באופן ממושך על כיסא שלא מותאם לתנוחה אופטימלית עבורה, ולעבודה ממושכת מול שולחן. לעתים תקופות, היא מכופפת את הצוואר לפנים ולצדדים מזווית של יותר מ-20 מעלות, כמו כשהיא בודקת מבחנים, מסמנת נוכחות ועוד. תנועה חוזרת נפוצה היא בעצם אותה כתיבה על הלוח, פעילות שהידיים מורמות מעל גובה כתפיים למשך זמן ארוך. בהמשך לדבר הזה אנחנו נצפה גם אישור של שריר כף היד ביותר מ-20 מעלות. בקטגוריית ארגון העבודה, כשאנחנו מדברים על תחושת סיפוק מעבודה, יעל משתפת של להיות אשת חינוך עבורה, זו תחושת שליחות, עיצוב וליווי דור העתיד. יחד עם זאת, בעקבות ריבוי לחצים ודרישות מורכבות שאיתן היא מתמודדת, היא מרגישה שחיקה. ריבוי משימות, גם מתמודדת עם משימות בתחום המחנכת וגם במקביל למשימות בתור מורה למתמטיקה.
מבחינת עמידה בזמנים, היא נדרשת לעמוד בלוח זמנים מפורט ודקדקני. מערכת שעות של תלמידים מתוכננת כך שאורך של שיעור 45 דקות, יעלה על לעמוד בזמנים כך שלא תפגע בהמשך השיעורים, תפגע בשיעורים אחרים, ולא תגרום לקיצור הפסקות של תלמידי כיתה ד' שמאוד זקוקים לאותה הפסקה. כעת אנחנו נבצע בעצם איזושהי השוואה בין הספרות לכלי. אז מבחינת התיאור בספרות, עמידה ממושכת מתוארת כבעיה מאוד שכיחה בקרב מורים ברחבי העולם. בביצוע הכלי, ילד צפתה עומדת באופן ממושך, לעתים למשך באמת שעות ארוכות. ישיבה ממושכת, אז על פי המאמר, משימות של מורים כרוכות במגוון של חובות ואחריויות, שמחייבות ישיבה ממושכת ועל ריהוט שלא מותאם. ניכר כי יעל באמת יושבת המון במסגרת השיעורים בזום, ועל כן יושבת מול מחשב שעות רבות, וגם על כיסא שאינו מותאם. מבחינת תנועה חוזרת, אז כתיבה על הלוח, נמצא במאמר קשר בין אותה פעולת כתיבה על הלוח לבין עומס באזורי גוף שונים. יעל מתמודדת עם כתיבה על הלוח על בסיס יומיומי, ומידע שלעיתים היא חשה התעייפות לאורך יום הלימודים, בעיקר באזור הגפיים העליונות. צרידות באמת נחשבת לאיזשהו מפגע מקצועי ומשפיעה לרעה על התפקוד המקצועי. לעומת זאת, על פי הכלי, יעל מעידה שאינה סובלת מצרידות, אך כן מרימה את קולה בשכיחות גבוהה. אז מבחינת גורם סיכון סביבתי, רעש, המאמר מתאר שבקרב הצוות הפדגוגי 100% היו מודאגים מאי נוחות קולית. הם ציינו שתלמידים רועשים הם המקור העיקרי לבעיה. על פי כלי 10, ההתייחסות היא לרעש קיצוני שנגרם ממכונות, לכן לא קיימת הלימה, אך יעל בכל זאת מעידה שנאלצת להתמודד עם רעשי התלמידים, מה שמשפיע על רצף עבודתה. גורם פסיכוסוציאלי של לחץ, אז הספרות מציגה מסקנה כי לחץ בקרב מורה בית ספר היסודי בעיה חמורה, 26% מהמורים מדווחים שהם בלחץ גדול או קיצוני. על פי הכלי שערכנו, יעל מתפקדת גם בכובע של מחנכת וגם בכובע של מורה מקצועית. היא מתמודדת עם ריבוי משימות, פיקוח של גורמים רבים, כולל התמודדות עם מורה תלמידים. כל זאת ועוד יוצר תחושת לחץ נפשי רב בקרב עבודתה של יעל. אוקיי, עכשיו נעבור לפתרונות האפשריים לגורמי הסיכון שהצגנו ממש לפני רגע. אנחנו נתחיל בפתרונות ההנדסיים, שכמו שלמדנו, הם בעצם אלה שמרחיקים את גורמי הסיכון וגורמים להם לא להיות רלוונטיים. אז הפתרון הראשון הוא לגורם הסיכון תנועה חוזרת, שגורם לשחיקת מיתרי הקול. אז במחקר שהתמקדנו בו, הוצגו 3 פתרונות לבעיה הזאת. הראשון זה שימוש במדונה, רמקול אלחוטי. יש לנו תקופת זמן מוגדרת למנוחת הקול וטיפול קולי אצל קלינאי תקשורת למשל. נעבור לתנועה חוזרת שבעצם נגרמת בגלל כתיבה על הלוח. הפתרון הוא שימוש בלוח חכם, שהוא בעצם באמצעותו המורה מקרינה מערכי שיעור מוכנים מראש על הלוח, במקום לכתוב אותם בכתב ידה. מערכי השיעור המוכנים הם משותפים לכל הצוות השכבתי, וזה גם יכול להוריד בצורה ניכרת את העומס של העבודה, שזה גורם סיכון נוסף. מבחינת תנוחה, ישיבה ממושכת, אז כדי למגר סיכונים שיכולים להופיע מישיבה ממושכת, אז על המורה לשבת על כיסא מרופד, מתכוונן שיכולה להתאים את המושב לפי הנוחיות שלה, גם את גובה המושב וגם את המשענת. בסופו של דבר, רוב הישיבה הממושכת של יעל היא בעצם בבית, שם היא עושה עבודה אחר הצהריים, אז יש חשיבות לסידור פינת העבודה שלה באופן מותאם, שולחן וכיסא בגובה שימנע כיפוף של הגב והצוואר, מיקום המחשב ועוד. זה דוגמה לשימוש בלוח החכם, כאן בעצם אפשר לראות את יעל משתמשת בו במקום לכתוב את כל המלל בעצמה. ונעבור לפתרונות מנהלתיים. אז בעצם זה התחום שמציג את הפתרונות שצריכים להגיע מהארגון הכללי וההנהלה, לדוגמה משרד החינוך והנהלת בית הספר. אז נתחיל שוב בתנוחה. בתחום הזה הפתרון העיקרי שעלה בספרות הוא חינוך לקידום בריאות ותוכניות מניעה בקרב מורים. המידע והכלים צריכים להינתן ברמה הארגונית ולא רק ברמה האישית. כלומר, הנהלת בית הספר צריכה לדאוג להשתלמויות המקדמות בריאות ומודעות בנוגע לגורמי הסיכון, ההשפעות שלהם והדרכים למניעה. בנוסף, חשוב מאוד שהנהלת בית הספר תדאג גם להתאמה ארגונומית של פינות הישיבה בהן המורות עובדות,
גם בבית הספר, כדי למנוע תנוחה לא נכונה, וגם כדי לספק למורים את האפשרות להפוגות ישיבה במהלך העמידה בכיתה. מבחינת לחץ ועומס עבודה, אז בעצם בגלל ההשפעה הרבה של לחץ על תפקוד המורים, חשוב שמשרד החינוך והנהלת בית הספר יקדמו את הדברים הבאים. קודם כל מומלץ להפחית את מספר התלמידים בכיתות. כדאי לטפח ולשפר את מראה הכיתה, ובכך לשפר את הסביבה הפיזית, גם של המורים וגם של התלמידים. בנוסף, כדאי להוסיף ציוד טכנולוגי נוסף לעזר. גם בנושא האלימות, שהוא מרכיב חשוב בלחץ, ההנהלה צריכה להתערב. במחקר שחקרנו הודגש הצורך לספק למורים החדשים ידע, כלים וחוויות הצלחה בתחום האלימות וההתמודדות איתה. אז לדוגמה, יש תוכנית הכשרה של מורים בהתמודדות עם אירועי האלימות בבית ספר, אשר תעלה את היכולת שלהם בהתמודדות ואת תפיסת המסוגלות שלהם בנושא. והפתרון האחרון בתחום הזה, אז הוא בעצם רפורמת האופק החדש, שזו בעצם רפורמה שבאה לספק מעטפת רחבה בכל תחומי העבודה. היא יכולה להוריד משמעותית את הלחץ ואת עומס העבודה. היא בעצם מספקת ליווי לכל מורה בתחילת הדרך, בערך בשנתיים הראשונות, וזה מספק עבורן מקור תמיכה מאוד מאוד משמעותי. מבחינת תנאים סוציאליים, זה פתרון ארגוני שנוגע לדרגים הגבוהים יותר, זה בעצם דאגה לתנאים סוציאליים שבאמת לא תמיד מספקים מול העבודה הקשה והשוחקת. כדי לפתור את בעיה הזאת ניתן לדון בהעלאת שכר של המורים וסיפוק של הכשרה טובה יותר עבורן. נעבור להרגלי העבודה, שזה בעצם החלק האחרון בפאזל. מבלי שינוי פנימי שיגיע מאשת המקצוע, מהמורה, יהיה קשה לראות שינוי והטבה בתפקוד המקצועי וברווחה האישית. אז נתחיל בלחץ ועומס. אז חשוב מאוד שכל מורה יבנה לעצמו אסטרטגיות אישיות שיסייעו לו ויקלו עליו. לדוגמה, הדוגמה לאסטרטגיות כאלה שאנחנו העלינו, הצלת סמכויות לוועד ההורים, הודעות גדולות, ארגון של חגים, פעילויות חווייתיות, הכל זה עבד. חלוקת תפקידים לילדי הכיתה, בעצם תפקידים מרכזיים עם אחריות, זה גם מוריד עומס מהמורה וגם נותן לילדים תחושת אחריות. הצבת גבולות מול ההורים, מתי אפשר לפנות, מתי לא, איזה ימים, איזה שעות. וחשוב מאוד, לוז עבודה עם מוגנים, סידור לוז עבודה לשעות אחר הצהריים, שהמורה בעצם תגביל לעצמה שעות וימים שהיא לא חורגת מהם. מבחינת תנוחה, שזה עמידה וישיבה ממושכת, הפתרון השכיח ביותר בחלק הזה זה הפעילות הגופנית. פעילות גופנית רציפה הוכחה כמפחיתה באופן ניכר את הדיווחים על כאבי גב תחתון וכאבי צוואר. לכן מאוד מאוד חשוב לשלב ביום העבודה פעילות גופנית, וגם בעת ישיבה ממושכת לקום ולהניע את הגוף בכל תקופת זמן. בנוסף, חשוב להגיד שבריאות כללית טובה יותר תביא לשכיחות כאבים נמוכה יותר. חשוב לציין שלכל אדם יכולים להיות פתרונות שונים שיסייעו לו בהפחתת הכאבים. לדוגמה, יש כאלה שזה נעליים יותר נוחות, הפסקות ישיבה או הפסקות פעילות, זה משתנה. אפשר לעבור, אז יש לנו פה בעצם פינת עבודה שבכלים שהיו לנו סידרנו אותה בצורה המותאמת ביותר, עם כיסא מתכוונן, מחשב שמונח קצת בגובה כדי לא ליצור כיפוף של הגב. וכאן יש לנו בעצם דוגמה מהכיתה של יעל, שעשתה לוח של תורנויות של התלמידים ותפקידים שחולקו להם, מה שמוריד ממנה את הלחץ. נעבור למאמר שהתבססנו עליו בעבודה והחלטנו להציג אותו. זה בעצם מחקר שבודק את הקשר בין התמדה בטיפול קולי לבין ירידה בכושר עבודה אצל מורים שסובלים מדיספוניה, שאני מזכירה, זה הפרעה נרכשת בקול. אז כמו שהסברנו בגורמי הסיכון, גורם סיכון עיקרי אצל מורים הוא דיספוניה, שזו הפרעה נרכשת בקול. המחקר שאותו בחרנו להציג מדבר על הפתרון העיקרי לגורם סיכון זה, שהוא טיפול קולי. מטרת המחקר זה לבדוק את הקשר בין התמדה של מורים עם דיספוניה בטיפול קולי, והאם זה משפיע על כשירות העבודה שלהם, על היכולת שלהם לעבוד. המחקר כלל מעקב של כ5 שנים בממוצע על 153 מורים עם דיספוניה, הם נשלחו לטיפול קולי במרפאה אזורית, הם חולקו לשתי קבוצות, מורות שהתמידו ומורות שפחות. בהתחלה אספו מידע ממאגר מידע שהייתה במרפאה, זה כלל היסטוריה תעסוקתית, מידע דמוגרפי ועוד פרטים חשובים למחקר, ובסיום המחקר אחרי הטיפול נעשה ראיון טלפוני שבדק את אותם הפרמטרים והתמקד בהתמדה בטיפול ובכושר העבודה והאם הוא השתנה. נקבעו 4 פרמטרים שהם בעצם מסמלים ירידה בכשירות עבודה, לדוגמה פרישה וירידה במשרה.
התוצאות שעלו מהמחקר זה שיעילות הטיפול הקולי וההתמדה בה זה אפקטיבי במיוחד כאשר היא מתחילה בשלב מוקדם של הסימפטומים הקוליים. בנוסף, נמצא שהפתרונות האחרים שמוכרים, כמו שימוש במיקרופון ומנוחה לקול, הם לא יעילים באותה מידה ואפילו לפעמים מהווים גורמי סיכון. זהו, תודה על ההקשבה.